שלום, אני בשלג. הנה מכונית שעוברת פה, עוברת. לא, הוא נוסע סתם, אתה יודע. דוד שלך עם אבי את סבתא? מי? אבי? מי זה אבי? לא יודע. של אמא. אני לא יודע. אני לא בקשר איתו כבר. אמא אומרת, הוא רוצה להביא את הילדים. היי, קבל 78. להביא את הילדים שלו לפה? אבל קבל 78 בנייני האומה. סתם, הוא פה. אני לא יודע, אבל ראיתי כבר בוא תסתכל, 78 בנייני האומה בזה. עמד כמו לא ראינו בקשר. טוב, יאללה, בוא, יאללה. אנחנו הולכים היום. בוא, תעמדו פה, בוא נצלם אתכם. בוא, תביא לי את הטלפון שלך. רגע. אוקיי, טוב, יאללה, ביי. תביא לי רגע.